בוא נסביר רגע משהו. שיפוע. יש? כן. סיגור רגע. אופנים. בחשמל ואלקטרוניקה נוהגים לתאר רכיבים חשמליים באמצעות גרפים שמתארים את אופיו של הרכיב. גרפים אלו נקראים בשם אופיינים. כן, אופי זה, אופי וגרף ביחד נהיה אופיינים. אנו נתמקד באופיינים של שלושה רכיבי יסוד, נגד, מקור מתח ישר, מקור זרם ישר. אתם תראו בהמשך שבאמצעות השלושה רכיבים האלה בונים הכל. עכשיו נגד, האופיין נקרא לזה, כמו טריידמרק שלו, זה אופיין של קו לינארי. אוקיי? אם אני אעשה מדידות, תיקח כמו שאמרתי, קופסה שחורה, מודד את המתח והזרם, אני אחבר את התוצאות, נקבל קו ישר. את הקו ישר הזה אני יכול הרי לאפיין אותו באמצעות השיפוע שלו. סגלו רגע אליי, זה נשאר על הלוח. אני יכול הרי לאפיין את הקו הזה באמצעות השיפוע שלו, הזווית הזאת. בגיאומטריה אנליטית, מי שלמד או זוכר, איך מוצאים שיפוע של קו? עושים דלתא y חלקי דלתא x. פה ה-y זה בעצם u, וה-x שלי זה i, אוקיי? במתמטיקה, מי שזוכר, צריך גם תזכורת קטנה, אם יש לי קו כזה, זה ציר y, זה ציר x, חלקכם למדתם בבית הספר, איך מסמנים את השיפוע באות a קטנה? חלקכם למדתם בבית הספר, וככה נראה לי גם אירן מסמנת בתור m קטנה. אותו דבר, a, m, כל השטויות, זה שווה, כאילו זה y2, זה y1, x1, x2. כמו שגם רמון הראה לכם את הדבר הזה, ואז זה שווה ל-y2 פחות y1, x2 פחות x1, זה הקטע של השיפוע. כל נגיד פחות פחות, מסמנים את זה ככה. דלתא y, דלתא x. נא להסתכל, במקום x כתוב i, במקום y כתוב u. למה לא עושים את זה ככה? ככה? לא, לא, כן, למה איך זה הגיע למקום משולש? איפה הפחות? סימון של משולש זה הכוונה תמיד חיסוק. תמיד. לא, כאילו המרחק. הדלתא הזה, אתה בעצם מדד את המרחק, כאילו קח את הגודל הזה, חלקי הגודל הזה, קיבלת את השיפוע. כאילו, שים לב. זה נגיד גובה 10 מטר, וזה גובה 3 מטר. כמה הגודל של הדלתא? יש לה משמעות 7 מטרים. אוקיי? זה לא סתם שזה נראה דרך כמעט כמו משולש ישר זווית, זה אכן משולש ישר זווית, ולשיפוע שאני מוצא יש משמעות, קוראים לה טנגנס אלפא. נשתמש בזה עוד. גם בפיזיקה קצת הרמון עושה לכם את זה, תקשיבו טוב, הוא מכין את הקרקע עוד הרבה זמן. חשוב. אז אם אני הולך לפי אלגברה לינארית, לפי אלגברה לינארית, איך מוצאים שיפוע של דבר כזה? דלתא U חלקי דלתא I, מצאתי. ברגע, אם אני עושה U חלקי I, מה אני יודע, מה זה שווה? לפי חוק אום, זה U חלקי I. יוצא כאילו של הגרף, משמעות גרפית שאני מוציא ממנו, יש לה משמעות פיזיקלית. זה לא סתם בבית הספר, טוב, תמצא שיפוע חמש. חמש מה? פה יש לה, לכל הדברים האלה, משמעות פיזית. זה חמישה אום. רואים? עכשיו תגידו לי, חבר'ה, שאלה קטנה. יש לי אופיין כזה, של נגד, ויש לי אופיין כזה. מה הייתם יותר גדולה? כן, מה יותר גדול? מה עשית את זה כמו? שחור. האדום או השחור? האדום. יש צבעים. השחור, השחור. שחור? השחור אתה אומר שיותר גדול. מישהו אומר משהו אחר? והסביר לי גם? אומר שהזרם יותר נמוך באדום. לאורך יותר זמן הזרם יותר נמוך. אסביר לכם, זה מאוד פשוט. תראו, התנגדות הכי קטנה, מה יכולה להיות? אפס אום. אפס אום, אם אני מתאר את הקו שלה, זה נראה ככה. נשאר. התנגדות הכי גדולה, מה יכולה להיות? אינסוף. אינסוף, אתם תראו שהקו הוא כזה. אבל המתח פה... לא, בסדר. על ה-U, על הקו של ה-U. המתח קבוע, הוא בסדר. וההתנגדות יכולה לנוע בין אפס... תדר. אינסוף.
וכמה שזה יותר קרוב לאפס, יותר קטן. כמה שיותר קרוב לאינסוף, יותר גדול. מי יותר גדול? האדום. רואים? בלי לדעת הרבה. ישר, האדום יותר גדול. לא יודע כמה, יותר גדול. רואים את הקטע של האופיינים? אוקיי? מזה אתם גם תבינו שמי שיגיד לי שיש לו התנגדות שלילית, יצייר לי את האופיין ככה, מדבר שטויות, כאילו מה, ירדת לי התנגדות, איך זה? הוא ישים לי את ההתנגדות פה. גם זה לא יכול להיות, מה, עברת את האינסוף? איפה אתה נמצא? בעולם הבא. אין דבר כזה. אוקיי? רואים סיפור שלם מתוך אופיין. תעתיקו, אז זה בעצם מה שכתוב פה, כן, קיבלנו קו לינארי, שיפור או אב. אני קצת הגלתי לכם פינות. האמת שחוק אום, איך הוכיחו אותו? ככה הוכיחו אותו. הוכיח אותו מגיאומטריה אנליטית. הוא בעצם גילה שלא משנה, כל פעם תיקח חומר, אתה מודד מתח, פונקציה של זרם, תמיד תקבל קו ישר, תלות לינארית. מה זה השיפור הזה? הוא קרא לזה אב. סיפרתי לכם כבר בשיעור הראשון, שצחקו עליו, על אום. אמרו לו, מה, אתה נורמלי? כזה נוסחה פשוטה, זה מה שמתאר את ההתנגדות של חומר, לא מאמינים לך. יש, היה בזמנו מישהו אחר באותה תקופה, שהוא המציא נוסחה, כאילו, הוא חשב שזה נכון. משהו מסובך, איזשהו 4-5 פרמטרים, ממש סרט מה שהוא עשה שם. ואז בא אום, מראה לו, קו ישר. חכה, זה פשוט מדי, אתה עושה צחוק מהעבודה. להגו לו, להגו לו. אחרי שהוא נפטר, בעצם ראו, הוא צודק. הוא נפטר בין יתר מהבושות של מה שלהגו לו, אבל אחרי שהוא שנפטר, הכירו בצדקתו. איך נפטר מבושות? למזלנו הטוב. מה הוא עוד המציא? גילה? זהו. זה מספיק חשוב, תאמין לי. הסנט שלא בעלה. מספיק חשוב. נשאיר אותך תמור. נדירים האנשים שממציאים לך או מגיעים לך הרבה דברים. אבי, נעבוד עם זה כמו שעשית לך? ממש. זה? להעתיק את זה? זהו, אתה אולי תיגע בזה בגיד, למצוא התנגדות של דיודה. נעזור את זה עכשיו. מה זה? מה השלישית? שנה שנייה. אבי, נדע לנגב. לדעתי, שנה שנייה היא יותר קשה. שנה שלישית? שלושה מה... יש לך שתי בחינות מעט, שבעצם מתחלקים לשלושה מקצועות. תגבילית ספרתית, מערכות ספרתיות. מערכות ספרתיות? מערכות ספרתיות זה מיתוג, זה לא מה שאתם חושבים. איזה מיתוג? זה מיתוג פלוס פלוס פלוס. אוקיי? בסדר יותר מתוחכם מה שאתה חושב. פלוס זה הרבה יותר קשה. אין איזה סוסיף שלושה כאלה. אני תוכן לכם כוסר לכוסר עם תקטילית וזה שיהיה לכם באמת לשנה הבאה. איך עוד אומרים את הילדים שלי של שנה שעברה? אומרים, אבי, איפה עזבת אותנו איפה זה? קשה להם. אבל יש להם מסכים. למה? מי המורה? אתה רואה לנו יותר לשנה הבאה? אתה, לא? בעזרת השם. לא קשור מי עושים לך. אם הוא יש להם אומר, רואה? אמרתי לך. מצליח יוח לי לך. לא. אני מחייך, אבל זה שלא ברצינות. לא יודע מי... עדיף. ואם באמת מבקש כולם? זה היה מקצוע עיקרי שלנו שנה הבאה? לא. יש פה שלושה מקצועות. זה בבית ספר... אבל שוב, אני לדעתי, אם אתה יודע טוב, יודע טוב תורת חשמל, תקבילית, אחרי זה רץ. אתה לא יודע כמה רץ. אתה מוזמן, אם באמת יש לך זמן, תבוא ביום חמישי, שב בכיתה, אתה תיגנב. בקטע של הנכשלים של תקבילית, אתה תיגנב, אתה תגיד, בואו, אל תראה איך אתם מטומטמים, כאילו זה טיול עושים. הם לא יודעים. לא יודעים. ואני צריך ללמוד על תורת חשמל. כל יום חמישי אני חוזר הביתה כמו סמרטוט. הם לא יודעים, לא יודעים כלום. זה עצוב מאוד. עצוב מאוד. תגיד, מה עם השוק? אשתך להתקשרה היום. אשרה עליי כבר בהפסקה. מגלה את ההפסקה, אלת יש כאן משהו. אבי, מתי אתה שולח מי? אפשר לו אירופה? לא רק. מה, אתה לא יודע? כן, אני... לא, רק אתה יושן. תרגיל 52 באמצע הלילה, אני שובר את זה. אני יודעים שערך... תראות בהמשך. שערך ההתנגדות נע בין... רגע, מה זה? זה עדיין בנגד? זה המשך, זה מה שהראיתי לכם מקודם עם היד שלי?
אתם הולכים לכתוב את זה. זה לא היה חמוד מספיק כדי לשאול את זה? כן? מה אמרנו? אם הנגד, גודל שלו 0, זה שיפוע שלו 0, כולם מבינים מה שאני מסמן? איוע אבל זה הגיוני, כי זה יחס ישר לפי ה-R וה-U שהסברת לנו בהתחלה. אני מסכים שזה הגיוני. מה יש באקסל הזה, אבי זה ראי? עוזרת, תודה. זה אחלה, אתה יכול להכניס בו לשביל את האורין. ואז עושה לו טבלה לבד. זה עושה כמו קצת, אתה יכול להכניס בו. הקו השחור זה התנגדות 0. הקו הכחול שאני הולך לעשות, זה מתאר לי בעצם התנגדות אינסופית. מה זה אומר התנגדות אינסופית? לא משנה איזה מתח תשים, מה יהיה הזרם? 0 אמפר. תראו את זה רגע מהגרף. סגרו רגע עליי. רואים את הקו הכחול? מה הוא בעצם מתאר? לא משנה איזה מתח תיתן, אני תמיד אשאר זרם.